שלום לכולן, פרשת משפטים. פותחת הפרשה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, שים לפניהם את התורה והמצוות. לפניהם כשולחן ערוך ומוכן לאכול לפני האדם. עד שאוכל מגיע אל השולחן, כמה פעולות, כמה טרחה והכנות, את קוצצת, מטגנת, מטבלת, מגביה את האש, מנמיכה, מערבבת, תואמת, מתקנת טיבול, נכון? אחר כך את עורכת את השולחן, ואחר כך את מגישה, וכל זה גורם לבני הבית השתוקקות לאכול ממה שהכנת. ככל שיש יותר טרחה, יש יותר השתוקקות. ככל שזה מוגש לשולחן בצורה ינאה יותר ונקייה יותר, זה מעורר תיאבון ורצון. ככה. אומר השם למשה, ככה אני רוצה שתגיש לפניהם את התורה והמצוות, בכדי שישתוקקו ויתלהבו וירצו ויקבלו. בברכות התורה את מבקשת, והערב נא השם אלוקינו את דברי תורתך בפינו, שזה יהיה ערב, שזה יהיה מתוק. כל מה שקשור לתורה ולקיום המצוות, ערב בהיפוך אותיות זה רעב, שנרגיש רעב וחשק לשמור ולעשות ולקיים. דוד המלך עליו השלום התפלל לבורא עולם וביקש ממנו, לעשות רצונך, אלוקי חפצתי, ותורתך בתוך מאי. אומר האורחיים הקדוש, שהתורה תהיה ערבה וחביבה, כמו מאכלים טעימים שהאדם מכניס למאיו. והערב נא. ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי בצעצע, צאצאינו, איך מעייבים על הילדים את התורה? איך עושים שהם יתלהבו ממצווה? איך עושים שהם יחכו לשבת ויועברו את שולחן השבת? זה הכל תלוי. איך אנחנו מניחים את זה לפניהם? מהי צורת ההגשה? האם זה ראוי למאכל? זה מושך? זה נעים? זה יפה? או שזה איזשהו חיוב, וחייבים, ושבו ליד השולחן, ותשאירו את כל הזמירון, מההתחלה ועד הסוף, ותתפללו ותברכו, ותהיו בצניעות, ולא לדבר לשון הרע, ולא, ולא, ואסור, ואסור. כמה מצער שהרבה ילדים נופלים ומתגלצים, רק כי לא ידעו להגיש לפניהם נכון את התורה היפה, את השבת המהממת, וכמה ילדים שנפלו חזרו בחזרה רק כי הם התגעגעו לשבת ולחגים ולאווירה. אז איך יוצרים השתוקקות? אפשר לדבר על הנושא הזה שעות ארוכות, והוא נושא באמת חשוב, שעליו מבוסס כל העניין של חינוך ילדים ואהבה. אני בכמה דקות אנסה לגעת ולתת מספר עצות חשובות, דווקא לנו האימהות. קודם כל, דוגמה אישית. ודוגמה אישית היא לאו דווקא העשייה, כאילו כמה, אלא איך את עושה, איך הפנים שלך. את צמחה או ממורמרת, את עייפה או מתלהבת, הנקודה השנייה היא שיתוף פעולה, ביחד. והרב עול זצל בספרו זריעה ובניין בחינוך, שזה ספר מומלץ מאוד, הוא מדבר על שיתוף והוא מביא כדוגמה את יעקב אבינו. בפרשת ויצא כתוב, ויאמר יעקב לאחיו לקטו אבנים, שואלים חז"ל, הרי לא היו ליעקב לא אחים, היה לו אח אחד שהוא עשו, והוא נמצא במלחמה איתו, אז על איזה אחי מדובר פה? עונה המדרש, אחיו אלו בניו, ורש"י הקדוש מסביר את דברי חז"ל. שימי לב מה אומר רש"י, משעה שנערכו לעזור לו, נקראו אחיו. ברגע שהם התייצבו לצידו, בשעת הצורך, נעשו לו כשותפים. זו החוכמה המדהימה שמלמד אותנו יעקב אבינו, לעשות את הילד שלי כמו אח שלי, שיבין, שירגיש שהוא שותף שווה, וכך הוא לא ירגיש. שמטילים עליו עול, הרי באמת קיום התורה והמצוות הם עול, נכון? בבר מצווה או בבת מצווה נכנסים לעול תורה ומצוות, כי זה עול. אבל כשזה נעשה בשותפות, כשזה נעשה בשמחה, זה אחרת. אחת הנקודות היפות שבה אנחנו יכולות בתור אמהות להגיש את אהבת התורה והמצוות, להגיש את אהבת השם ולהגיש את האמונה, היא שבת. פעם שאל יהודי את הרב שלו, אני רוצה להתחזק, ממה להתחיל? הרב ענה לו, תתחיל משבת, ששבת היא מקור הברכה. לשבת יש ריח, יש לה טעם. השבת היא האהבה של היהודי, השבת היא מקור הברכה. אז כמו שהזכרתי, איך הפנים שלך לקראת שבת? את שמחה וממורמרת, את עייפה ומתלהבת, כמו כזה יו, עוד לא נגמר, הנה שבת וכבר שבת, ויאללה קניות וניקיונות ואין לי כוח, ואני עייפה, תיזהרי, ילדים גדלים פה ויש להם סופר קליטה, וברגע שהם קולטים אותך ממורמרת ועצבנית, הם יקלטו ששבת היא סתם טרחה ועצבים והוצאות ועבודה, אבל כשהם יראו אותך שמחה לקראת שבת, הם יראו אותך מכינה בהתלהבות לקראת שבת, בחיוך. במאור פנים, בחשק, הם יקלטו ששבת זה טוב. הם יתגעגעו לשבת. אני אשתדל עכשיו לתת כמה רעיונות לקראת שבת. והכי חשוב, שתביני שבאמת שבת היא מקור הברכה לכל השבוע.